אני יוסי, אני בן 19, גרתי וגדלתי בלוד. קוראים לי נועם, אני בן 18, שישין כרגע באיגי, הייתי גם באיגי נתניה. אני סול, אני מחיפה, לשון פנייה אתה. תמיד הייתי בארון ונורא פחדתי בחברה שגדלתי בה. איגי כאילו נתן לי את המקום הזה לקבל את הזהות שלי. הייתי בבית ספר דתי, אז להעלות את הנושאים האלה כאילו לא היה בכלל אופציה. פעם ראשונה שהיו לי חברים להט"בים לא באינטרנט, וזה היה ממש מגניב. החניכים שלי בדרום הם לא חניכים שכאילו קל להם בחיי היום-יום. שיש פה הרבה מאוד ילדים שמרגישים נורא לבד עם הזהות שלהם. ובמצב המלחמה, אני כאילו זה שכאילו דואג להם, שפונה אליהם. יש חניכים שמספרים לי דברים כאילו נורא סטנדרטיים. על זה שאין להם חברים, או על זה שקשה להם. הרבה עכשיו נאלצים להיות הרבה בבתים עם המשפחה, ולא כל משפחה היא תומכת. יש לי חניכה שהיא לא מחוץ לארון, והיא כאילו במקום מאוד דתי. החניכות האלה צריכות הדרכה, יותר מתמיד. אם לא יהיה איגי, לא יהיה לחניכים שלי מקום, וזה לשים את הנערים שלי בשוליים. איגי אשדוד צריך לחזור לפעול, איגי אשקלון צריך לחזור לפעול. צריך את איגי שדרות. צריך את איגי קריית גת. איגי זה לא מותרות, איגי זה צורך רגשי בסיסי.